להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת איך, מה זה? נפרק רימון, צריך להיזהר על הבגדים, לחתוך סלק, צריך להיזהר על הבגדים, למלא דבש, צריך להיזהר, חלק כבר נשפח. מה זה כל העזרות האלה? תראה לי. מכינים אוכל לראש השנה. ימי. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. השבת משה רבנו מזמין את עם ישראל לחגיגה הראשונה בארץ. אירוע גדול, שמח, עם אוכל, שיתקיים בהר שעליו תאמר הקללה. כן, כשבני ישראל ייכנסו לארץ, יכרתו ברית עם השם ויאמרו את הברכות והכללות, הם גם יזבחו שלמים ויאכלו בשמחה. וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוקיך. כניסה לארץ היא אירוע מחייב, אבל למחויבות, מחלק מיותנו עם השם בארץ ישראל, וזה הכי שמח שיכול להיות. יש סעיפים בברית למקרה שנפר את ההסכם, אבל הברית עצמה היא רגע אדיר. עוד שבוע וקצת ניכנס לראש השנה, נחדש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, נזכיר לעצמנו, באימה וביראה, עד כמה אנחנו מחויבים לקשר הזה. לכן זה גם יום דין, אבל אנחנו שמחים בקשר הזה. ראש השנה הוא לא סתם חג שמח, אלא יום של קבלת עול מלכות שמיים, ולכן הוא כל כך שמח. נתכונן לקראת היום הזה בשמחה, ועד אז, שבת שלום. יאללה, מכינים סעודה, בראש השנה, בראש... נהיה עם השירים, זהר מהדבש. אוי, נכון, צריך גם להיזהר.